שלום לכולם וחג פורים שמח. במגילה אנחנו קוראים על המן האגגי שזרש הבת שלו שפכה עליו את כל הדלי של מי השופכין על הראש שלו, וכתוב שבדיוק באותו יום הוא הוזמן למשתה אצל המלך אחשוורוש, למשתה השני עם אסתר המלכה. כתוב שכאשר הוא הגיע לשם ויבוא המן אל ביתו, לפני כן כתוב שהוא הגיע אבל וחפוי ראש. למה? אבל מכיוון שכתוב שכאשר הבת שלו ראתה שהיא זרקה את המים על אבא שלה ולא על מרדכי, אז היא כל כך פחדה מהנקמה של אבא שלה כנראה, והיא קפצה למטה. המן אבל על ביתו וחפוי ראש מכל מה שעשו לו ושפכו עליו את המים. השאלה הקשה ביותר על המשפט הזה, מדוע כתוב אבל וחפוי ראש? הרי לפי סדר הדברים, קודם כל הוא היה חפוי ראש, קודם כל שפכו עליו את מי השופכין, ורק לאחר מכן אבל, רק לאחר מכן הבת שלו קפצה מן הגג. מדוע קודם כל אבל ולאחר מכן חפוי ראש? התשובה היא, כיוון שהיה להמן כובע, לא כזה, אלא כזה. להמן היה כובע כזה, כמו של הדוסים המקצועיים, שיש לזה ככה שוליים כזה, אתם רואים? כזה כלפי מעלה. וזה היה לו על הראש. עכשיו, כאשר הבת של המן, זרש, שפכה עליו את כל מי השופכין, הכל התנקז למעלה. הוא הרגיש אמנם כבד, אבל זה עוד לא הגיע לו לפרצוף, מכיוון שזה הגן לו על הראש. הוא הרים את הראש, קצת נשפך אחורה כמובן, והבת שלו ראתה שזה אבא שלה, אז מיד הקפצה. וכאשר ראה המן שהבת שלו שוכבת על הרצפה, על רצפת הרחוב, ללא רוח חיים, הוא עשה אוי ווי, ומשך את קרנות הכובע על ראשו, ואז כל מי השופכין שהתנקזו כאן למעלה, נפלו לו על הראש. ולכן נאמר קודם כל אבל על ביתו, ורק לאחר מכן חפוי ראש ממי השופכין.